הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בשביל ניסיון, בשביל עבודה, בשביל בחירה בין הטוב ובין הרע. מובא בחז"ל, בספרים הקדושים, ששורש ההסתרה, שורש הכפירה, זה הבחינה של העבודה זרה, שזה כל חוכמת מדעי הטבע וחוכמת האסטרולוגיה. יש בזה חוכמות עמוקות מאוד, הן בחוכמת האסטרולוגיה והן בחוכמת המדע, שעל ידם היצרה יכול להסתיר לנו את מלכות הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו אומרים חוכמת המדע וחוכמת האסטרולוגיה, שזה שורש של העבודה זרה ושל הכפירה, זה לא בהכרח כך. אם אדם לומד את הנושאים האלה מתוך אמונה והכרה במלכות השם, אדרבה, התחומים האלה יכולים לחזק את האמונה. אבל מצד שני, יש כוח ליצרה לאחז דווקא בתחומים האלה ולהסתיר מאיתנו את מלכות השם. לכן, חז"ל אומרים ששורש של כל ההסתרה והכפירה זה החוכמות האלה. חוכמות המדעים וחוכמות האסטרולוגיה, כשלומדים אותם בצורה לא נכונה. ואנחנו מדגישים, אין הכוונה שלא, שאסור ללמוד את זה. אם לומדים את זה בדרך נכונה, אפשר ללמוד את זה. אבל לדעת גם שיש בזה סכנה. יש בזה סכנה של הסתרת מלכות השם. אומר רבי נחמן, איך נזכה גם כשאנחנו צריכים לעסוק בזה, או גם שמתגלה לנו דברים, ואיך נזכה לשבור את כוח הכפירה שיש בעולם. אומר עצה נפלאה ומאוד פשוטה, על ידי שאנחנו נותנים צדקה. כשאדם מתרגל לתת צדקה, וכל אחד לפי יכולתו, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו להבינו שבשמיים, ככה לשון חז"ל בגמרא, כשאדם נותן צדקה, הוא שובר את כוח הכפירה בעולם. על ידי נתינת הצדקה, האדם מגלה את המלכות של הקדוש ברוך הוא. לכן, אומר רבי נחמן, טוב להרבות בצדקה. וכמו שאמרנו, אם לאדם יש הרבה ממון, אדרבה ואדרבה, שייתן הרבה כסף לצדקה. אבל אם לאדם אין הרבה ממון, שיתרגל לתת כל פעם שקל. ולהרבות בנתינת הצדקה ולכוון שעל ידי שאנחנו נותנים צדקה, לשבור את כוח הכפירה שיש בעולם ולגלות את האמונה בתוכנו. אומר רבי נחמן, על ידי נתינת צדקה מתגלה את מלכות השם בתוך הלב של האדם היהודי.